ולמה ראש השנה הזה דווקא נקבע בזמן הזה שכולם יעשו בו תשובה והתקרבו להשם ברוך הוא והכל דווקא בזמן הזה? ומה יש בזמן הזה ליותר מכל? אז הר"ן כתב בדף ג' מדפי הריף, לכן בדף ט"ז על ראש השנה, שדווקא בזמן הזה שקודש בריך הוא מצא זמן הזה לדון את כל הנבראים כולם, כי זה זמן שצריך לעורר בו את הרחמים הכי הרבה. כי האדם הראשון נולד והגיע הזמן שלו בראש השנה, והקודש בריך הוא מחל לו לעוון שלו. שאומר רבי שמעון בזוהר פרשת אמור, בדף ק"א עמוד א', אומר דם ישראל דילי לדור דרין, יהיו קודש בריך הוא מחל, מחל לדורי דורות לעוון של האדם הראשון, וכולם ידעו לך שאני מחלתי לך לעוון שלך, אז בשביל זה מחלתי לך לדורי דורות ייקבע ראש השנה בזמן הזה בתשרי שידבר על מקדת רבי אליעזר. ואז באמת יובן שבראש השנה תיקון לך את האדם הראשון, וגם יש תיקון לקין והבל. וזוהר חדש בראשית בדף קפי עמוד א', רבי שמעון אומר שהיה מחילה לתיקון חטא אדם הראשון, אז היה תיקון לקין והבל. קין והבל הביאו את הקורבן. את הקורבן הם הביאו בזמן הזה שהיה ראש השנה. זה מה שמגלה לנו רבי שמעון, שקין והבל היה בראש השנה, ואדם הראשון היה בראש השנה, ואבות טוב בראש השנה. נמצא שראש השנה יש בכוחו הכוח לחדש ולהתחיל הכל מההתחלה. וזה מה שהסברנו מקודם על מחלוקת רבנו תם והראש, שרבנו תם אומר על מה שהיה, והראש אומר על מה שעתיד. ובין אדם הראשון לבין האבות הקדושים, זה כל מה שהיה זה אדם הראשון. זה כדעת רבנו תם, להתיר את הנדר הראשון של אדם הראשון, שהיה מהדיבור על האיסור של האכילה. ומה שיהיה לעתיד לבוא, ולבטל את כל הדורות לעתיד, זה כנגד יוסף הצדיק שהוא יצא מבית האסורים. אז לכן אומרים, יוסף הצדיק יצא מבית האסורים, ביום ראש השנה הוא יצא. ובראש השנה הוא יצא, זה מרמז על התחלה החדשה שיכולים לצאת מכל הצרות כולם.